שלום, אנחנו נמצאים עם רן מחברת פיורפיק בכנס של ה-IPv6. רן, בוא תגיד, חברה שיש לה תוכן ורוצה להכין את עצמה ל-IPv6, מה היא אמורה לעשות? קודם כל, לא לחכות. אחד הדברים הכי חשובים אולי שאפשר להגיד בנושא הזה, שהתוכן לא יגיע מעצמו והדרישה מהלקוחות לא תגיע בעצמה. זאת אומרת, צריכים להיות מוכנים שם בשביל אותם לקוחות, מתי שהם יבואו לקבל את התוכן הזה. אז למרות שזה מצריך לא מעט הערכות, יש בזה סיכונים מסוימים של תקלות ודברים בסגנון הזה, צריך להשקיע בזה משאבים, מחשבה, לפעמים כסף. כדאי להתחיל פעילות בתחום הזה לפני שזה מאוחר מדי, ואז צריכים להדביק את הפער מהר מהר מהר, והתקלות יהיו גרועות יותר והרמת מוכנות תהיה פחות טובה. עכשיו, גוף שיש לו כבר תוכן, כל מה שהוא צריך לעשות זה פשוט לשנות יום אחד, הגדרה אחת והכל עובד, או שזה דורש איזושהי הערכות? קודם כל, זה תלוי מאוד בגוף, מה יש לו ומה התשתיות שיש לו, אבל בגדול זה ממש לא ככה. יש הרבה מאוד הערכות לנושא הזה, קודם כל מחשבתית, וגם הערכות של לקבל כתובות IP, וצריכים לעשות התאמה של הרשת בשביל הנושא הזה. זה ממש לא איזה צ'קבוקס במקום מסוים. אז בגלל שיש פה הרבה הערכות, וחלק מהגופים תלוי בגודל שלהם, הערכות כזאת יכולה להיות חודשים ואפילו שנים, אז לא כדאי להגיע למועד שבו כבר אין ברירה, ואז צריכים לעשות משהו פאץ' על פאץ' בשביל שזה רק יעבוד. עכשיו, במהלך ההרצאה שלך הזכרת גם נושא של סנסורים שבעצם יכול לעבוד טוב יותר ובצורה מתקדמת יותר ב-IPv6, אז בוא תספר קצת על חברות שרוצות להיכנס לתחום הזה או רוצות להסתכל על הנושא הזה. נכון, אז קודם כל בשוק הזה כולם מחפשים מה האפליקציה בעצם, מה שנקרא killer app, שהיא תהיה ב-IPv6 ושום דבר אחר לא יתמוך בה, ושם IPv6 יבוא במלוא כוחו. אז כבר גילו שלדוגמה באולימפיאדת בייג'ין, מה שהזכרתי בהרצאה שלי, פיזרו המון המון סנסורים במהלך, בתוך הקמפוסים שם, בשביל להבין איפה נמצאים האנשים, איפה המוניות זורמות, טמפרטורות, בקרות אקלים, תאורה, דלתות, כל הדברים האלה. והיו שם מעל 100,000 סנסורים, והדברים האלה רק הולכים ומתקדמים. בלונדון לדוגמה, לבד בלונדון יש 2 מיליון מצלמות. שהיום הן לא מחוברות בינם לבין עצמם, אלא הן מצלמות של ארגונים ושל שמירה וחלקם של העירייה, והדברים האלה רק הולכים וגדלים בכל העיריות בעולם, בכל הערים בעולם. אנגליה הם באמת אוהבים מצלמות במיוחד, אבל זה קורה בכל המקומות. ואם רוצים לחבר הכל ביחד למקום מרכזי שיהיה אפשר לקבל את כל הנתונים ולשלוט על הכל, חייבים איזושהי תשתית שתהיה מסוגלת לקלוט את הכמות האדירה הזאת של הציודים, של הדיווייסים. בעצם אתה מעריך שאנחנו נראה אפליקציות שעד עכשיו לא ראינו שיוכלו לרוץ רק בגלל שקיים IPv6? כרגע עוד לא רואים כאלה, למרות שמחפשים. זאת אומרת, לכל דבר שגם אם יש לו יתרון ב-IPv6, יש לו פתרון לא רע, אולי אפילו טוב מאוד, גם ב-IPv4, אוקיי? ככה שאני עוד לא רואה איזשהו משהו כזה שבאמת מכריח אנשים לעבור ל-IPv6 בשביל להפעיל אפליקציה כזו או אחרת, אבל בהחלט זה יכול לשפר את הניהול ולתת יתרונות מסוימים, במיוחד בתחום המובייל, שבו מדברים כבר הרבה זמן על זה שצריכים לתת קישוריות מקצה לקצה, מדיווייס לדיווייס, שהיום זה ממש רחוק מלהיות קיים, כי כל ספקי המובייל עושים נאט ומחביאים את הלקוחות שלהם. אם אתה רוצה לדבר עם לקוח אחר, אתה חייב לעבור דרך שרתים מרכזיים שיעשו את הקישור, וכל מיני מגבלות כאלה ואחרות שיש להם פתרונות, אבל החיים ב-IPv6 יהיו הרבה יותר קלים במובן הזה. כמובן שגם יש אספקטים של סקיוריטי שצריכים לחשוב עליהם מהצד השני, בגלל שנחשפים יותר לציבור, לאינטרנט. סקיוריטי נראה לי הוא נושא שהוא עלום לחלוטין נכון להיום בתחום הזה. זה נכון, כן, סקיוריטי, הוא קיים, הפיירוולים תומכים היום, הרבה אלמנטים תומכים בזה היום, אבל קודם כל אף אחד לא חושב בהלך של סקיוריטי בכלל על IPv6, כשרוצים להפעיל את זה כבר, הדבר הראשון שחושבים זה רק איך זה יעבוד, ולא חושבים בכלל איך אני מבטח את זה, או מי בכלל יכול לתקוף אותי משם, או מה הסכנות שיש בזה, ואולי לא היו לי ב-IPv4, ויש כאלה. אבל אולי זה השלב הבא באבולוציה, אחרי שיתחילו להיות יותר התקפות בנושא הזה, פריצות ב-IPv6, אז יכול להיות שנהיה שם די בקרוב. יופי, תודה רבה. תודה.